מנטל-טק עם דניאל סודאי, המקום בו טכנולוגיה ונפש נפגשים. שלום. שלום, שלום. מה קורה? מה המצב? קודם כל, איזה כיף שאתם פה, איתי. היום מקליטים פרק. כיף להיות פה. זה לא קורה ברגיל. זה קורה ברגיל, לא קורה שאנחנו נכון, מול המצלמה. נכון. אלא מאחורי. כן, אז בואו נגיד לכם קודם כל שלום. אהלן, היי עומר. מה נשמע? שלום. היי ברי. שלום, שלום. והי למאזינות והמאזינים שלנו. ברוכים הבאים למנטל-טק. אני כל כך מתרגשת להתחיל את העונה הזאת סוף סוף. איזה כיף, איזה כיף. אז קודם כל, בואו נספר קצת עליכם. בעצם עומר וברי הם המפיקים של הפודקאסט. אנחנו נדחפנו לפה בשביל שבאמת, בשביל שנוכל לפתוח את העונה הזאת באמת עם אנשים שישאלו אותך דווקא, כי במהלך העונה את שואלת אורחים. נכון. את מראיינת אורחים, אז אנחנו כאילו התקן המראיינים. בדיוק. נכון. בדיוק. אתם רוצים לספר איפה אנחנו? אנחנו נמצאים בלנד, לא רואים מהחלון, נכון? נראה לי שכן, אולי למה קצת לא? את השארד שם. אנחנו בלונדון המקסימה, אבל לא סתם בלונדון, בשכונה ממש מקסימה בשם אנג'ל, שכאן גר דניאל שלנו. נכון. וזו אחת השכונות. לא ניכנס לכתובת המדויקת, אבל... בואו, מוזמנים. שכונה עם תעלות ובתי סירה ובתי קפה, אחלה שכונה, באמת. מצחיק שברי אומר את זה, כי אני כל הזמן מארחת, אז כאילו רק זה חסר. כן, הכתובת שלך בחוץ כבר. כן, אבוד לי. אבל... היא מכינה אחלה אוכל. כן. תודה, חיים שלי. אז אנחנו בעצם נמצאים בבית שלי, ב5 שנים האחרונות כבר. וואו. יפה. בינה ווייל. וכן, רציתי להביא אתכם המאזינים למקום הכי פרטי שלי. אני הולכת להיחשף פה הרבה בפודקאסט, שזה לא פשוט לי. וגם הפרק הזה, בעצם באתם ואמרתם לי, תקשיבי, צריכים שיכירו אותך. כן, נכון. אבל למה? אני המגישה. אבל אי אפשר ישר לצלול, כאילו צריך להבין מי זו דניאל. סודאי. נכון. כן. כן, אז אנחנו בעצם כמה חודשים כבר עובדים על הדבר הזה, ובעצם בהתחלה דיברנו על המהות של הפודקאסט הזה, ובוא נגיד הגרעין שלו, שזה בעצם חיבור בין ההייטק, התחום שממנו את באה, ובו את פועלת, וגם מצד שני, המנטליות, איך זה משפיע עלינו בחיים, איך זה משפיע, איך בכלל מנטליות של עובדי ההייטק, כל הדברים שככה מתלווים לדבר הזה, והמיקס היפה הזה בא יחד עם כל האורחים והאורחות שיבואו בהמשך. בהמשך העונה. אבל באמת, אם אני אומר כבר טכנולוגיה והייטק, אז ספרי לנו כהייטקיסטית, קודם כל מיד, לפני שנשמע על המקצוע או מה שאת עושה בחיים. אז אני דניאל. אני היום במקצוע שלי, התפקיד שלי הוא Security Operation Manager, בחברה שהיא מקבילה לוולט בארץ, קוראים לה דליברו. אני כבר עכשיו, שבוע שעבר, חגגתי את השנה הרביעית. יפה, וואו, כן, מתמידה. מתמידה. זה תחום כזה שקופצים כל שנתיים כחברה, עוברים, לא? אני חושבת שדווקא בגלל שאני מאוד נהנית, כן. זה מרגיש לי לפעמים מרגיש לי שאני אסור שם, לפעמים אני מרגיש לי שהתחלתי אתמול, ובעצם הצוות שלי מתעסק בלכתוב את כל הזיהוי לאיומי זמן אמת. התחום הוא הבטחת מידע. סייבר. סייבר סקיוריטי. זה כאילו... שאני חושב שאני מרגיש שהמון ישראלים פה עושים את זה, נכון? זאת אומרת, זה... או בכלל. בוא, משם באנו. כן. אני קולט שזה, וואו, כמות. אז מאיפה באת באמת? אז באתי מחולון, חולון. נולדתי וגדלתי בחולון, עברתי לפה בגיל 22-3. ממש... צעירה כזה. כן, ילדונת. במקום טיול אחרי צבא, או? לא היה לי טיול אחרי צבא, אתה צודק. וקיבלתי הצעת רילוקיישן מחברה שעבדתי בה אז, ואז רציתי עוד להתפתח, ועברתי לדליברו. כן. ואני היום כבר, אם אני מחשיבה גם את השירות שלי, אני 11 שנה בתחום. 11 שנה בתחום? שזה מלא. ו5 שנים מחוץ לארץ בעצם. וכן, עוד מעט 6 שנים מחוץ לארץ. ועברת בגפך, מה שאומרים, נכון? עברת לבד לכאן. נכון. לא כזוג או משהו כזה. נכון, נכון. מאתגר, לא? כן, זה לא אמור להיות ככה בהתחלה, אבל אני שמחה על זה.
כל כך בדיעבד, שלא ויתרתי, לקח לי זמן להתאמה. זה תרבות שהיא מאוד שונה מאיתנו, בכל רמה אפשרית, ופשוט לקח לי זמן. ואני חושבת שהאופי שלי השתנה גם לטובה. יכול להיות שיש כמה דברים שהיום אני חוזרת לארץ, ואני כזה לא... כאילו קצת שכחתי את איך זה מרגיש. כן. אבל יש המון דברים שקיבלתי פה, ואני באמת לוקחת לחיים רוגע ושלווה, ואין מה לעשות. גדלנו במדינה... כן, לחוצה. כן, מדינה שהיא לא שוות ערך לגדול בה בשאר המדינות המערביות. לטוב ולרע. כן, לטוב ולרע. כן, ברור, נכון. ואנחנו גם נדבר, מה זה, אנחנו נדבר, כאילו אני הולך לדבר על זה. את מדברת על זה עם האורחות. אבל אתם הולכים לישון. אבל בהמשך באמת את באחד הפרקים תתעמקי בדברים האלה, באמת הבדלי תרבויות וכולי. אבל בואו ניקח איזה צעד אחד קדימה ונשאל את השאלה, למה בעצם פודקאסט? מה... כן, אז זה ישב לי כמה שנים במגירה, כמו שאמרתי. לא הצלחתי לתת לזה ממש, לא הצלחתי לשים את האצבע על מה אני רוצה לדבר. היה ברור לי שזה על התחום, היה ברור לי שזה תחומים שלא מדברים עליהם בתעשייה. זה גם, אגב, לא הולך להיות פודקאסט טכני, אנחנו לא הולכים לדבר פה על תקיפות סייבר, ואנחנו לא הולכים לדבר פה על טכניקות של זיהוי. אלא על כל מה שמאחורי למעשה. וזה גם לא הולך להיות רק להייטקיסטים. כן. בעצם, עם הזמן שאספתי עוד ועוד נושאים, ועוד נושא התחבר לנושא, וגם כשהתחלנו את המחקר לפודקאסט, הבנו שאנחנו באמת רוצים לחבר פה בין שני עולמות. כן. ויש את העולם של הטכנולוגיה, שהוא נותן לנו המון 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 דברים שווים, והתפתחות וקדמה, והיום עם כל ה-Gen AI, זה כאילו זה בלתי נגמר. אתה באמת לא צריך להפעיל יותר מדי מאמץ. לטוב ולרע. נכון, ומצד שני, יש גם את הנפש שלנו. לא נולדנו. חלקנו נולדנו. חלקנו כן נולדנו, אבל... אנחנו לא נולדנו עם הטכנולוגיה הזאת. ראינו אותה הולכת ומתפתחת. כן, ראינו אותה הולכת ומתפתחת מול העיניים, ואני חושבת שאנחנו כזן, לא היה ברור מאליו כאילו בני האדם, לא היה ברור מאליו שטכנולוגיה תגיע וזה מה שיקרה. אז יש הרבה אימפקט, אנחנו מרושתים במסכים, אנחנו מרושתים בסושיאל מדיה, אנחנו חווים המון המון דברים, גם אני שנייה עושה זום אין לתוך התחום שלי, אנחנו בעולם מאוד וירטואלי, ויש המון פודקאסטים היום שמדברים על טכנולוגיה פרסה, ויש המון פודקאסטים שמדברים על הנפש, ואין פודקאסט שמאחד את שניהם, ופה, אחרי הרבה מחקר, באתי ואמרתי, אוקיי, על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לקחת את התחומים, שבעצם יהיו הנקודת השקה. כן. של איך אנחנו מתמודדים עם שאלות שלאו דווקא יש עליהן מענה ישיר, או שיח, או דיון, אנחנו באמת צריכים ללכת לחפש מאוד, ואולי גם יש הרצאה מעניינת על זה בעבודה. כן. אבל זה לא, השיחה הכנה והאינטימית לא קורית שם. וידעתי שכדי בעצם להנגיש את זה, אני חייבת לספר את הסיפור שלי. כן. הרבה אנשים מהתעשייה, אגב, לא מכירים אותי באופן אישי. אני גם המון המון שנים נשארתי אדם פרטי. הפרדתי ממש בין החיים, החיי חברה שלי, האנשים שבחיי, האהובים שלי, הבן זוג שלי, לבין התעשייה. ואני חושבת שזו הזדמנות. זו הזדמנות גם להראות שכשקורה משהו שם, גם יכול להיות אימפקט על המעגלים הכי קרובים אליי. לגמרי. ולהפך. נכון. כן, וזה דברים שלא מדברים עליהם מספיק. כלומר... אני חושבת שהיום יש יותר מודעות מפעם. אני חושבת שכשאני התחלתי לחשוב על הנושאים לפודקאסט, זה היה אולי בערך כשעברתי לפה, והרגשתי שאין לי מספיק תשובות. כן. ואני בעם שאוהב ללמוד. אני אוהבת לחקור, אני אוהבת לשאול שאלות. והיה חשוב לי, ואמרתי, בונה, אם אני חושבת על זה, כנראה עוד אנשים חושבים על זה. אם אני עוברת את זה, אז כנראה עוד אנשים עוברים את זה.
כן. ולמה לא להביא בעצם מקצוענים מהשורה הראשונה? ממש אבל. כן. כל אורח, אורחת, יותר מהקודם. נכון. חברים, אתם פוגשים אותנו אחרי שהקלטנו כבר כמה פרקים. כן. סוד. ויש כמה שעושים. שלא ידעו. ופשוט נדהמתי מכמות הידע שיש לאורחים שלנו. כן. בכל תחום, בין אם זה דברים שכן קשורים יותר לתעשיית הטק, ובין אם זה דברים שקשורים לרגשות, ובין אם זה... אורח חיים בריא. אורח חיים בריא. כן. זה מרשים. היו כמה פרקים שיצאנו עם כלים. אל תגלה להם. לא, מה פתאום, בלי ספוילרים, פשוט נגיד שיצאנו עם כלים. נכון. לגמרי, גם אנשים שהם לא מאוד טכנולוגיים כמוני, אבל אין מה לעשות, טכנולוגיה נוגעת, כאילו, יש לי בכיס את הפלאפון, זהו, אז אני מחובר לזה, גם אם אני לא הייטקיסט, כלומר, וזה משפיע על החיים שלי. ולפעמים אני לא שם לב לדברים, ובפודקאסט הזה אנחנו נדבר על הדברים שאנחנו לא עוצרים ולא שמים אליהם לב בדרך כלל. וזה מגניב שפירקנו את זה ופירקת את זה לכל מיני חלקים עם האורחות שלך, ופתאום שזה... אני למשל חוויתי באחד הפרקים כאילו כמה כזה בום, כזה mind blowing כזה. נדלקה לך נורא. זה היה עם אור, היה פרק מרתק לגמרי. כן, אז טוב, אז אולי נחזור עוד פעם, אנחנו מנסים לשזור את זה, למי את, ובאמת לדבר אולי קצת על איך הקריירה שלך התחילה, כלומר, מאיפה זה, קצת להכיר אותך. את תמיד היית טכנולוגית, או שזה משהו שפתאום קרה בגיל מסוים? וואו, שאלה טובה. אני עד גיל 18, לא באמת רציתי לעשות שום דבר בחיים מאשר להיות רקדנית וכירוגרפית, זו האמת, גם עסקתי הרבה שנים. ואז הגעתי לצבא, והגעתי ליחידה שבה שירתתי. וזה סוג של, תפס אותי, כאילו פתאום ראיתי את הכוח שיש לטכנולוגיה, שראיתי שהכל זה, שכדי להצליח, או כדי, אתה יודע, וכל הזמן הפרפס הוא שונה, כל הזמן המטרה היא מיוחדת, בין אם זה חיי אדם, ואז, אתה יודע, באזרחות זה פשוט מלא דברים שונים, שזה באמת לדעת לפתור בעיות, ולדעת להתמודד, ולדעת לחשוב, ולפתוח את הקופסה, ולחפש עזרה, ולשתף פעולה עם אנשים. אז איפשהו בסוף השירות שלי, כזה, ישר התחלתי, ממש ישר אחרי השירות, שבועיים, התחלתי לעבוד. כמה שנים תרמת שנתיים. צבא ההגנה? שנתיים. כן. שנתיים. אבל לא עשית קבע? לא, זה גם סיפור ארוך. במילה אחת אפשר להגיד משהו, לא? לא חייבת. נקרא לזה, לא חשבתי שאני משתחררת. כן. וכשהתקבלתי, כאילו כבר יכולתי להשתחרר, וכשהתקבלתי, הייתי כל כך מופתעת, שקיבלו אותי, כי באתי לרעיון עם מדים. קיבלו אותך לעבודה הראשונה. כן. ואני לקחתי את זה, כאילו, דאז לא הייתי מאמינה בעצמי כמו היום, חד משמעית. וכשבאתי לעבודה הראשונה, ואמרו לי מתי את משתחררת, אמרתי, לא יודעת, כאילו בגדול בתאריך הזה, אבל נראה. וגם כשהתקשרו אליי להגיד לי, התקבלת, לא הבנתי כל כך מה רוצים, כאילו, אבל רגע, יש לי עוד, יכול להיות רעיון, לא צריך, את התקבלת. זה מדהים הדבר הזה, בארץ זה נראה לי ממש ייחודי, שחוטפים אותך מהיחידה הטכנולוגית שלך שאתה משתחרר. וואלה, זה לא אצלי ככה בכלל. יש כמה יחידות כאלה, כמו 8200, וזה שחוטפים אותם, שכן אני יודע, אבל באמת מה שאנחנו מבינים מזה, זה שישר אחרי השירות, בום, התחלת את אצלי זה לא היה ככה בכלל. מסע של הטק. אולי זה פתח לי דלתות, אבל הייתי צריכה לעבוד סופר קשה, כדי להגיע בכלל לרמה של בחוץ. כי מה שאתה, אמנם יש לך המון ידע פרקטי בנושא מסוים, אבל גם מה שמבקשים זה משהו יותר רחב. ועוד אין לך את היכולת לשים אצבע ולהגיד, אני מתעסק בטכנולוגיה הזאת. כן. אתה יודע לשייך את זה למה שאתה מכיר, ואני לא באתי מאיזה רקע, כן, התעסקתי במחשבים, וזה היה לי מגניב, אבל לא הייתי גיימרית, לא הייתי ילדה כזאת שכל הזמן חופרת פנימה. היית רקדנית בכלל. כן, כאילו עשיתי מאוד, הלך לי טוב, הבגרות מחשבים,
התחלתי גם תואר בגיל צעיר, ופרשתי ממנו. זה קורה לטובים ביותר. נכון. אז כאילו ראיתי שזה הולך לי, אבל לא כל כך התחברתי, לא הייתי עם האנרגיה בעצם לבוא ולחקור, ומשהו בצבא, חושבת לקראת אמצע סוף השירות קליקט. וכן, ולאט לאט, יותר ויותר הבנתי, במיוחד במעבר פה, לפה. ונהייתה לך איזה תשוקה לזה פתאום, מהריקוד? וואו, ממש. כי אני מבין ממך ומההיכרות שלי איתך שמאוד אהבת ריקוד. אני עדיין. פתאום, כאילו, איך הסוויץ' הזה קרה? אני חושבת שזה לא סותר. אוקיי. אז זה פעל בשני קווים מקבילים? זה פעל בשני קווים מקבילים, עד שהייתי צריכה לקחת החלטה. וכשעברתי לפה, לקחתי את ההחלטה. רק כשעברת ללונדון. כן, כשעברתי לפה ממש לקחתי, זה גם הייתה נקודת מפנה בחיים, והבנתי שאני צריכה... מה זה? נקודת? נקודת מפנה. פינת נקודת המפנה. הבלת אותי. אתם ראיתם היום שברי הוא כמו לופר, הוא כמו נטע ברזילי? אני מאוד אהבתי על הפורמט. לא, מה, בגלל שזה מנצנץ כאילו. אוקיי. אז כן, אז זה היה כזה סוג של נקודת מפנה בחיים שלי, והייתי צריכה להבין מה אני עושה. כמה שנים אחרי השחרור את כבר פתאום עוברת ללונדון, או שזה... 3. וואי, זה מאוד כן, מהר. כן, 3. כן, אני לא ציפיתי. אני לא ציפיתי, אני אמרתי, כשנכנסתי לעבודה שנקרא לזה שיטה, עשיתי רילוקיישן, אמרתי, אולי יום אחד יציעו לי אחרי עשור בתפקיד לעבור. זה קרה סופר מהר, ההתחלה לא הייתה מבטיחה בכלל. וכן, גם איפשהו תוך כדי התהליך, ממש לפני הרילוקיישן, אני עשיתי שיפט. אנחנו נדבר על זה, עוד פרק מעניין על זה. זה תפס אותך מוכן. הרילוקיישן, רצית את זה? זה משהו ש... כן, מאוד. תמיד רציתי לגור פה. גם בתור רקדנית, אגב. וואלה. כן, כן, יש פה הרבה סטודיו שעד היום אני הולכת ורוקדת בהם, להובי. אבל כן, ממש רציתי לגור פה. לא הבנתי במה זה כלול. ספוילר, יהיה פרק רילוקיישן, ונפתח את זה יותר לעומק. תמיד רציתי לגור פה, אבל... זה היה ממש מסע של אמונה עצמית, מסע של לא לוותר. אנחנו, כמו שאמרתי קודם, הפערי תרבות הם קיצוניים. כן. ממש יפה. אז... איך היה לכם לעבור לפה? אני, האמת, ברילוקיישן שני, אז לי זה היה ממש קל. נכון, גרת בברלין. גרתי בברלין, כן. גרנו בברלין. אז זה היה ממש קליל, אבל עומר, יש לו סיפור מעניין. לא שניכנס לזה עכשיו. לא ניכנס יותר מדי. אם אתם רוצים, חבר'ה, לעומר וברי יש גם פודקאסט בהנחייתם. קוראים לו סקרנים בלונדון, והוא פודקאסט מעולה. ואני ממש ממליצה לכם ללכת להקשיב. תודה רבה, תודה רבה. במיוחד אם אתם נוסעים ללונדון. כן. אם יש המלצות שוות. טיול מתוכנן. אחלה. כן, כן, מעבר ללונדון מישראל הוא תמיד עניין, הוא תמיד משהו אחר, כי המנטליות פה כל כך אחרת, וזה תמיד מרתק, אז כן, גם נגיע לזה בהמשך העונה. כן. במהלך העונה את מדברת וניגע בכל העניין הזה של כן רגע, אם נחזור שנייה לתעשיית הייטק ולעובדי הייטק, אנחנו אלה שלא בהייטק, ויש קטע כזה בשנים האחרונות, מתחילים להסתכל קצת על הייטקיסטים ולהגיד, הייטקיסטים האלה, יש להם תנאים, יש להם כסף, יש להם זה. השאלה היא, האם באמת, אני יודע את זה כי אשתי הייטקיסטית, האם זה באמת... כל הנוצץ זהב. בדיוק, זה כלוב זהב כזה, או שזה... כאילו, איך את מרגישה... האם מחלקים טסלות באמת? איזה שאלות מעולות יש לכם, גייז? תודה. ממש מתקילים. אותי מעניין אם מחלקים טסלות כמו בארץ נהדרת במערכות. לא, אני עפה על זה. לא מחלקים טסלות. פה בלונדון מחלקים בנטלי, זה לא... כן, אני הולכת לחפש, איפה מחלקים? זהו. סתם. אצל אילון. אצל אילון במרקט. כן. סתם. אני חוזרת לשאלה שלך, האם זה כלוב זהב? קודם כל, מי שמגיע, אני חושבת שזה די חותך, לפחות רוב האנשים שסביבי, הם גם בתעשייה מן הסתם. זה הופכים להיות הקליקה שלך, החברים שלך,
המשפחה, נקרא לזה המקצועית שלך, ואתה מבין די מהר שאם אתה בא לזה כדי לנצוץ, אם אתה בא לחפש את הלקסרי, את המטרות, כן. אז אתה מאוד מהר תתעייף. זה מקצוע שהוא דורש המון המון ריכוז, והמון חשיבה, והמון שימת לב לפרטים הקטנים. כן. וזה להיות חשוף למסך המון המון שעות. זה להיות, להיכנס לעומקים של נושאים טכנולוגיים, שצריך גם המון המון סבלנות, ופתאום אתה לא רק, יש תפקידים שכן, אבל פתאום שאני נהייתי מנהלת, הבנתי שאני גם צריכה לתקשר עם כל העולם ואשתו, כן. וליצור relationships, ופוליטיקה בעבודה, בין מנהלים. ולעבוד על התקשורת שלי, ולעבוד על הפרטנרשיפ שלי, ולעבוד על שיתוף פעולה, ועל להוריד משימות ודברים כאלה. זה המון. כן. זה המון. וגם נהוג בארץ, נגיד, ובאמריקה, לקחת את העבודה הביתה. נכון. פה זה אולי קצת אחרת, נכון, לא? פה זה קצת אחרת, אבל רגע שנייה לפני, אני אגיד משפט, בדיוק עלה לי. כן. עלה לי. לא, באמת נזכרתי בכנס שהייתי בו לפני, אני חושבת שזה היה 2017. מזמן. כן, מזמן. אני כאילו עפה קדימה. הקורונה כבר זה היה מזמן, זה 5 שנים. כן, קורונה. זה הזיה. הזמן פשוט. הזיה. אז נזכרתי שהייתי בכנס, כזה פעם ראשונה הטיסו אותי לכנס שממש ממש רציתי. ואני לא זוכרת את הטיול, אני רק זוכרת את הכנס, זה מה שעניין אותי גם. איפה זה היה? בסן פרנסיסקו. נייס. כן, אני גם ממש רציתי את זה, בדיוק יצא כנס שדיבר על בדיוק מה שהתעסקתי בו, ב-Cloud Security, וזו הייתה, נקרא לזה, האהבה הראשונה בתחום שאני בחרתי. לעצמי, הבטחת ענן. וישבנו שם כולם, כל החבר'ה של העבודה, וכזה התפלספנו כזה על התחום, וקולגה שלי אמר משהו, אני תמיד לוקחת איתי, שזה היופי בתחום שלנו, ששבועיים אתה אומר, זהו, אני יודע, הבנתי מה קורה, הבנתי מה סביבי, הבנתי את הסרוויסים, הבנתי את איך נפל לי האסימון, ואז בגלל שטכנולוגיה מתקדמת, שבועיים אחרי אתה יודע כלום. כן. אז זה ככה, זה כל יום ללמוד משהו חדש. צריך להישאר up to date. צריך להתעדכן כל הזמן. ובטח בסקיוריטי, לא? כן, זה מקום שהוא בסיסי. צריך להתעדכן, צריך גם איזושהי צנעה, ולהבין שזה תמיד תהליך ארוך. גם אני נפגשתי מול זה כמה פעמים, ותמיד להבין שכל יום זה הזדמנות. ללמוד משהו חדש, להתפתח. אז כן, אני חושבת שמי שלא מוכן לזה, זה כזה, שנייה, יש את הוואלה בלה, ואת... וואי, זה גדול, אביתר. וואלה בלה. כן. מי שחושב שזה וואלה בלה ו-32 טעמי גלידה, כן. יכול להיות שהוא ימצא. וטסלות. יכול להיות שהוא ימצא. אבל אם אתה רוצה להישאר בתעשייה הזאת בלונג טרם, אתה חייב למצוא את מה שאתה מתחבר אליו, את מה שנותן לך השראה, אתה חייב ליהנות מהדרך. אם אתה לא נהנה מהדרך, אז הכל נעשה קשה יותר. נכון. ואני גם חושב, אני לא בטוח, אבל אני חושב שפה בלונדון קצת צנועים יותר עם הפינוקים מאשר בארץ אולי. וואו, לגמרי. כאילו... לגמרי, אנשים מגיעים לפה לעבוד. כן. זה פשוט סטנדרט אחר. בארץ, פעם... בלי לרדת על החבר'ה בארץ, אוהבים אתכם, מעריכים אתכם. לא, אבל נגיד בחברות, זה גם נגיד, זה סוג של סטנדרט, זה לא פה הם עושים ככה והם עושים ככה. נגיד בחברות הגדולות, אשתו של ברי עובדת בקורפוריישן. גמפה. גמפה? גמפה. גמפה זה החברות הגדולות, לא? גוגל, אמזון. יש לזה קיצור? גמפה. גמפה. האנשים פה בבית יודעים. תגמפה לי את ה... בוא'נה, יפה, לא, גם, חידשת לי. אני מכיר פיגס, פורטוגל, איטלי, גריס, ספיין, לא הכרתי גמפה. גמפה זה נהדר. זה נהדר. אהבתי. אז אם תשאל את נטע, סביר להניח שהתנאים שלה לא שונים ממה שהייתה במדינות אחרות, כי זה סוג של סטנדרט עולמי. אבל חברות שהבייס שלהם הם פה, זה לא הסטנדרט. זה קצת מוזר.
לצפות לזה בכלל. ויש לי המון דברים להגיד על זה. כן. שזה כיף, וזה כיף. אם אתה לא נהנה ממה שאתה עושה, לא משנה מה יביאו לך. זה כלל החיים. כן, לא משנה מה יביאו לך. עוד פעם, אם אתה... יכול להיות שאתה תבוא, תמשוך אותך עוד קצת, עוד זה, לא רק זה, אדרבה, אם אתה נהנה ממה שאתה עושה, אתה בדרך כלל תעשה אותו יותר טוב. יותר טוב, כמובן. נכון. נכון. אתה לא רק תרצה ללכת הביתה, אתה לא רק זה, אתה תתעסק בזה גם, תחשוב על זה, תביא כאילו, תהיה יצירתי יותר. אבל גם עם הזמן למדתי שכדי שתבוא ותהיה יצירתי ומרוכז ומלא השראה, אתה גם חייב לכבד את המקום של הביתה, ואת המקום שהוא לא התפקיד שלך. וליצור work-life balance. וואלה בלה. וואלה בלה. שזה משהו שמאוד חזק כאן. כן, אני גיליתי פה את החיים שאחרי... לפחות זה. לפחות זה. אני גיליתי פה את החיים של אחרי 5:30 בערב. פעם לא ידעתי שקיימים חיים כאלה. כן, בארץ זה יכול להיות... יש לי שאלה חשובה. לעובדים שלך, יש את המספר פלאפון האישי שלך? בטח. אוקיי. אבל רגע. אבל זה לא נהוג פה בדרך כלל. מה זה לא נהוג? לא, נגיד כאילו... יש ניתוק. אני חושב שלהתקשר לבן אדם פה, נכון. זה כאילו ליפול עליו. זה לא מתאים. זה לא מתאים להתקשר פה לבן אדם. זה לא נהוג. וואלה, לי אין בעיה עם זה. אבל אני גם באתי ממקום אחר. אבל כן, אתה צודק. אני לא אשלח הודעה במדיומים אישיים על סתם דברים. אלא אם כן באמת קרה משהו, אם אני צריכה משהו. אם באמת גם לא עונים במסג'ינג אפ, באפליקציות כתבויות של העבודה. אבל כן, פה יש מאוד מאוד, וזה גם לטובה. unless קרה משהו, ייתנו לך את הספייס שלך, ייתנו לך את החופש שלך, ייתנו לך את המקום גם עם השנים גם למדתי שאתה גם צריך שנייה להתאושש, אם זה עושה שכל. אתה צריך שנייה לשים את העבודה בעבודה, ולהתרפרש. גם אתה לא עושה כלום, גם אתה עכשיו יושב וקורא ספר, גם אתה עכשיו עושה סיבוב, גם אתה עכשיו יוצא עם חברים שנייה לקפה, לדרינק. כן. אבל אתה חוזר בן אדם אחר, למחרת בבוקר, מאשר של אם אני הולך לישון בשתיים עם הלפטופ על הפרצוף שלי. כן. טוב, זה שוחק. אין לזה צורה. ועוד פעם, זה לא תמיד, אני לא יכולה להגיד לך שלא קיימים גם ימים כאלה. ברור, ברור. אבל זה גם, זה בעיקר איך שאתה מנהל את החיים של עצמך. כן. זה מתי שאתה מבין, כאילו, מתי צריך לשחרר שנייה, ומתי אני צריך לתת שנייה, לשים את הרגל על הגז קצת. והיית אומרת שזה משהו שהוא חלק מהדברים שעם השנים, זה סוג של הסימון שנפל לך, בטח. כמו הרבה דברים אחרים שנפלו לך עם השנים. כן, כן. אני הגעתי למקומות לא נעימים בגלל התשעת יתר. או בארץ או פה בלונדון? גם וגם. גם וגם? גם וגם. אבל זה לא... את ממשיכה גם היום להתפתח, זה ברור לי, אבל את ממשיכה גם היום שנופלים לך כאלה הסימונים גדולים, או שהיום כבר הגעת למצב לא, אני חושבת שתמיד כל השבוע, באמת, כל שבוע אני לומד משהו אחר, בין אם זה על המקום העבודה שאני עובד בו, בין אם זה עליי, בין אם זה על התחום. אני חושבת שהסימונים היותר גדולים התחילו ליפול שהתחלתי לנהל, לקחתי את זה ממש ברצינות, כי התחלתי לנהל ממש יחסית, כאילו, רק אולי עכשיו התחלתי להשוות את עצמי לגילאים של העובדים שלי, אבל הייתי צעירה בפער. כן. ובאתי לזה עם המון חששות. טוב, ניהול זה... כן, באתי לזה עם המון חששות. אמרתי, לא בא לי לדפוק אף אחד, כאילו, לא בא לי שכזה, אוי, המנהלת הזאת. ולמדתי והחכמתי, אבל זה לא משנה גם כמה קורסים עשיתי, עד שלא הגעתי, ועד שלא הכזבתי, ועד שלא התמודדתי כזה, לא יודעת. זו חלק מהדרך שלך, כן, אז אתה לומד פתאום כל כך הרבה על החיים ועל אנשים ועל עצמך, ובמיוחד על עצמך, על איך אני כעובדת. טוב, ניהול זה, צריך לעשות נראה לי רק על זה פרק. כן, פרק שלם. ניהול זה עולם. וכן, זה ממש איפשהו, גם בארגון שבא לי לפרגן, למרות שהארגון שלי אין לו... ספונסרשיפ. כן. ספונסר. למרות שלארגון שלי
אין היום שלוחה בארץ, ואין כאילו נציגות ישראלית. יש כמה ישראלים שעובדים שם, אבל באמת בא לי לפרגן מכל הלב. ב4 השנים האחרונות הפכתי לאדם יותר טוב. איזה כיף לשמוע. באמת, בן אדם יותר טוב. כל הכבוד דליברו. באמת, עפה עליכם, וכיף, כיף לי. רק אל תהיו כאלה יקרים, אבל כן, נורא יקר דליברו, אבל הם אחלה, אנחנו אוהבים אותם. הם יקחו את לתשומת ליבם. בזכותך. כן. טוב, אני חושב שהגיע הזמן להציג פה איזה משהו, לא? פינה. מה הכנתם לי היום? לא, תראי, יש לנו פינות, לך יש פינות, כן? מה, אני עושה גם? אני גם עונה על הפינות האלה? רגע, אז אנחנו נשאל אותה, לא? כן, יאללה, בוא נשאל אותה, על איזה פינה עכשיו. אז לאורך העונה, את, כן, דניאל, שואלת את המרואיינות או המרואיינים. אני אוהבת להתקיל אנשים. אז אנחנו מתקילים אותך. בוא נתקשר. כן. יש לי חבר טלפוני? סתם, אני יודעת מה הפינות. חבר, כן, סמארטפון. אז באמת, את בעצם יש שתי פינות, פינה שנקראת פינת ההרגל הטכנולוגיה המגונה, שאת שואלת אנשים מהו ההרגל הטכנולוגי המגונה שלהם. סוף סוף תחשוף את ההרגל שלה. כן. וואי. חיכיתי לזה. אני בניתי על זה שאני לא אצטרך שראי. כן, לא, דווקא מסקרן אותנו מה ההרגל הטכנולוגי המגונה שלה. ופינה נוספת, רגע. כן. פינה נוספת היא פינת נקודת האור, שאת שואלת באמת את האנשים ורוצה לשמוע סיפור או נקודה בחיים שלהם שבעצם עשה איזה סוויץ', איזה תפנית, איזה משהו שככה נקודת אור בחיים שלהם, שזה תמיד נחמד לשמוע. אז אנחנו נתחיל קודם עם ההרגל הטכנולוגי המגונה, אז רגע. כן, פינת ההרגל הטכנולוגי המגונה. אוי ואבוי. דניאל, ספרי לנו מהו ההרגל הטכנולוגי המגונה שלך. וואו. אחד? יש מגוון. אולי האחד. כל פעם שאני פותרת משהו, באים עוד 30 שאני נגלה. הרגל הטכנולוגיה המובנה שלי, וואו, אבל זה מביך. זה העניין פה, לא? אני תמיד יש לי, טוב. כמה מביך זה יכול להיות? אני תמיד, יש לי משהו עם וי-פיי. מה זאת אומרת? יש לי משהו עם וי-פיי. אז מגיעה למקום, את אומרת, מה הקוד, מה הווי-פיי? לא רק זה, אני גם חייבת שיהיה לי בקאפ. שאם וי-פיי לא יעבוד במקום אחד, וי-פיי יעבוד במקום אחר. מדובר, אגב, אני יודעת להתנתק. היום. פעם לא ידעתי. כן. אבל אם אני נוסעת לצרכי עבודה, מספיק שהתקשורת לא, פה משהו עובר לי בגוף. איך את מסתדרת פה בבריטניה? זה הרי מקום נורא בקטע הזה. אתה רוצה לשמוע את האמת? נורא. אתה רואה את הראוטר מאחוריך? נו. יש עוד אחד. כאילו אלחוטי שאת לוקחת איתך לכל מקום? לא, יש בבית 2 ראוטרים. וואו, איזה מקצוענית. אם קורה לזה משהו. פלן בי. וואי. זה פלן בי. לפעמים בא לי אחד כזה, כשלילדים הנטפליקס נתקע באמצע, זה הרי זה סיוט. אתה חייב. כן, זה קשה. אתה חייב. יפה. וואו, בונה, זה לא מדינה פשוטה להיות עם כזו שריטה. אני בהתחלה לפני שעשיתי מחקר על ברודבנדס, על איך אומרים את זה בעברית? רוחב פס? כן. לא, אבל על חברות אינטרנט. על חברות אינטרנט, כן. זה מה שאני מתכוונת. כן. אז פשוט הייתי כאילו עם מה שיש, ואני הייתי כזה, למה זה לא עובד פה? ואיך אני אעלה על שיחה? ואז כזה, אני מספרת להם את זה לקולגות שלי, ואמרו לי, נכון. כן, הם רגילים לזה פה. וזה סבבה לכם? כן. טוב, בתרבות כאן לוקחים דברים בהכנעה, לפעמים. משלימים. לא, אני דווקא, תדע לך עם הזמן, בהתחלה לא הבנתי אותם. חייבת להגיד שלא הבנתי אותם. אבל בונה, למדתי שאם כולם יכולים, ואני לא, באמת, אני עושה תפקיד סופר חשוב ומוערך, ואני הכי נכונה וטוטלית, אבל לא חייב להיות באובססיה. באמת לא חייב. כאילו, יש גם את הטלפון שלי, יש דרכים להשיג אותי, כאילו, המובייל, לא הרשת, הכל יהיה בסדר. הכל יהיה ממש בסדר. עם זאת, אני מחזיקה בבית 2 ראוטרים. בסדר, כי זו. אנגליה, למי שלא מכיר, אנגליה, לונדון, זה מדינת עולם שלישי ברמת האינטרנט שלה. ממש ממליצה לכם. וכשיוצאים לפרברים עוד יותר. מה, אין קליטה בטלפון, אחי, לא, אתה נוסע, אי אפשר לתפוס אותך בכלל. שרשת אחת כן עובדת, הרשת אחרת לא, וואי, מטורף. ממש ככה. קיצור, אני ממליצה לכם. חוויה ממש.
כן, כן. טוב לניתוק. לא, אני אומרת, חוויה ממש לשים שני ראוטרים. אוקיי. כן. טוב, בסדר בסדר גמור. גמור. אז אנחנו נחזור לרעיון הנוקב והאישי. בדיוק. בוא נשאל באמת, דניאל, איך מרגיש לך כאישה בתחום הזה? וואו. תחום הסייבר זה תחום שבאמת אין הרבה נשים, נכון? או שתקני אותי אם אני טועה. נכון. מה זה השאלות האלה? שני גברים יושבים ושואלים אותך את השאלה הזאת, כאילו לא, הבטחתי לא להיות פוליטיקלי קורקט, באמת, הבטחתי להיות כנה. אבל זה באמת מעניין, אנחנו לא שואלים את זה כי לצאת מזה, כאילו לסמן וי כזה, הנה, שאלנו על האישה. איך היא כאישה בתחום? זו שאלה של הרבה אנשים. זו שאלה של הרבה אנשים בחיים שלי, גם אף אחד שפוגשים אותי בפעם הראשונה לא חושבים שזה המקצוע שלי. היא ב-QA, היא ב... לא, גם בכללי, זה קצת... היא רקדנית. למה? למה לא חושבים? לא חושבים. לא יודעת למה, תשאל אותה. מעניין. אולי כי אנחנו מכירים אותך כבר תקופה. הרבה גם שנים שעבדו איתי לא חשבו שאני טכנית בכלל. חשבו שמחכים לו מפתח, ואז הייתי כזה, לא מפתח סקיוריטי, ואני כזה... הבנתי. זאת אני. לא מחכים לאף אחד. בוא נתחיל. אז כן, בחרתי בתחום שהיום, לשמחתי, הרבה גדל ומתפתח, והמגדריות בו הולכת ומתאזנת, וזה... וואו, לזה חיכיתי. כאילו לראות, היום אני עובדת עם, לפחות הצוות המורחב שלי, מלא בנשים. פנטסטי. זה לא מפתיע, אני דווקא, אתה יודע, אנחנו כאילו על גבול, נראה לי 40-60 כזה, 35... בינתיים כשבאים אלינו לסיורים חברות סייבר מקומיות, אני קולט שיש לא מעט נשים. כן, נכון. זה מתחיל ממש להיות 50-50. נכון, וזה מאוד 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 יפה, וזה, אני גם יכולה להבין, זה גם תחום מאוד מאוד מגדרי. ועדיין, הדומיין שלי, אני היום, באתי להגיד משרתת. מה? משרתת את הסייבר. היום בתחום שלי, שזה Security Operation and Response, בעצם כל האופרציה את מנהלת את הסוק בעצם של החברה, נכון? אני ניהלתי את הסוק. אוקיי, עכשיו זה... עכשיו, כן, תמיד עשיתי כזה כיוון. כל שנה, כי גם באמת הרמנו את הצוות מאפס. אז Operation and Response זה בעצם כל התחום, זה הקו הגנה הראשון בסקיוריטי. כן. לא בא לי לחפור על זה יותר מדי, אבל באמת בתחום שלי, זה מאוד מאוד, בסוק, האמת שיש המון נשים וזה מאוד יפה, אבל דווקא בתפקידים יותר... התפתחותיים, גם בריספונס, האחוז של אנשים הוא מאוד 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 קטן. אני לא הבנתי למה נכנסתי. ואני בסדר עם זה. אני ממש כאילו, קודם כל, מה זה בסדר עם זה? בואו נתחיל מזה, שכשגדלתי, ההורים שלי גידלו אותנו כזה בחוסר מגדריות. הם כאילו כזה שתהיה מה שהיא רוצה. שתהיה מה שהיא רוצה. ברור שהם חשבו על תפקידים קצת אחרים וזה, כן. ולא עכשיו סייבר כבר מלא שנים, ונקרא לזה בתפקיד סופר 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 מגדרי, אבל זה לא היה מוזר להם, כזה לא אף פעם לא אמרו לנו תעשו, אל תעשו, יש לי אח, ותמיד היה לנו כזה חופש בחירה למה לעשות. ודווקא כשיצאתי לתעשייה, פתאום ראיתי את התגובות. כלפיי, כאישה, כילדונת. זה לא פשוט. אולי חשוב להגיד שזה נשמע שהיום את במקום מאוד... ואני שמח בשבילך, מאוד נוח, מאוד כבר זהו, אבל עברת חתיכת דרך עם מכשולים, והעונה גם תתעסק בזה. היו לך מאמורות בדרך. נכון. חשוב אולי להגיד את זה. נכון, אני עוד באמת חושבת... אפשר ללמוד מזה המון. כן, אני עוד באמת חושבת אם לפתוח את זה, באיזושהי רמה. אני חושבת שלכל אחד יש את המכשול שלו. יש את זאתי שהיא אישה, ואת זאתי שהיא צעירה, ויש את
את זה שבא בלי מימון, ויש את כאילו, שלא היה לו סביבה תומכת, ויש את זה שלא שירת באף יחידה והגיע לבד, לכל אחד יש את הסיפור שלו. אני חושבת שזה שדווקא גדלתי עם בית של הורים שמאוד מאוד מאוד האמינו בי, נתן לי בעצם להאמין בזה שזה לא מגדרי, שאני מסוגלת. וזה היה הדרייב שלי. זה יפה, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו בכלל. ובא לי ממש, אם אני יכולה לאחל דבר אחד, באמת מאוד גדול לתעשייה שלנו, במיוחד לנשים, זה להאמין בעצמכם. זה קודם כל להאמין בעצמכם. לא לחשוב שאתם לא מסוגלים, למשל. בדיוק, הכל מתחיל באמת. מסוגלות. הכל, וגם גם מסוגלים, כאחד. הכל מתחיל באמת מאיתנו. זה לא משנה איזה אתגר עומד מולנו, הכל מתחיל מאיתנו, ואם רק נאמין בעצמנו, שום דבר לא יעמוד בדרך שלנו, וגם יעמוד, אנחנו נדע להסתדר עם זה. אנחנו נדע לטפס מעל זה. הסטארט-אפים, לא רק לגייס כסף, לגייס כוח, לגייס אמונה בעצמכם. נכון, נכון. לא, אני חושבת שזה חצי מהדרך. אם בן לא מאמין בעצמו ויש לו מוצר טוב, זה לא יעבור. כמובן, כן. טוב, בסדר גמור. דיברנו קצת על התחום, דיברנו על זה שעברת כברת דרך, ועוד נמשיך ונדבר על זה. אני ממש קצת מובכת, אני לא רגילה שמראיינים אותך? שמדברים, כן, לדבר על עצמי. בשביל זה אנחנו מדברים, אנחנו כאילו מדברים עלייך. נכון. אבל זה לא ככה, זה רק הפרק הזה. זה לא ככה כל הזמן, אבל זה כאילו אנחנו הולכים להרבה נושאים. כן, ברור, נכון. אז הנה, בשביל קצת להוריד ממך, בואו ניתן קצת... להוריד ממני. כן, להוריד את הקטע של... אתה רוצה, בואו נרים לה. אולי נעשה קצת טיזרים לעונה? יאללה. מה הולך להיות לנו? טוב. תגידי לי את. מה הולך להיות לנו? וואו, אחד הפרקים שאני הכי מחכה אליהם, קודם כל, הפרקים נבחרו בקפידה, ממש. פינצטה. בפינצטה, אודישן, 4 שופטים, עד שלו. לא, אבל עומר וברי יודעים שנגיד היה נושאים שמצאנו כבר אנשים, וזה עוד לא הרגיש לי מדויק, ובאמת זכיתי, לא רק בחברים וקולגות שאמרו, שהסכימו בלי לראות עוד שום דבר, בלי ששום דבר יצא, גם למקצוענים שהאמינו מאוד בפודקאסט, וברעיון שלו ובחזון שלו. הפרקים, לפי דעתי כל פרק הוא מיוחד. כן. כל הילדים יפים. כן, בוא ניתן איזה... הפרקים שונים, גם שונים אחד מהשני. כן, אני חושבת שהפרק על הרשתות החברתיות הפיל לכולנו פה את הלסת. לגמרי. הפרק על הלינקדין. חשוב. כן, אותי... כלים לחיים. זה כזה תפס אותי, אני זוכרת שישבתי כזה בסלון אחרי זה, ואני יחסית כאילו בעם שהלינקדין שלו פועל. פעילה. כן, אבל אני כזה, וואו, כזה, יש דברים שבכלל לא חשבתי עליהם. מה זה, הוא התחיל להשקיע בלינק, הוא פתח, הוא סידר אותו, הוא משקיע בו עכשיו, בזכות הפרק הזה, אחרי הפרק הוא התחיל בזה, עומר. כבר השפעת על בן אדם אחד, השפעתן על בן אדם אחד, זהו. זה כאילו השפעתי על עולם ומלואו. לגמרי. מה עוד, איזה עוד אורחים אורחות? הולך להיות לנו פרק... על אורח חיים בריא. שזה חשוב. במיוחד לאנשים שיושבים כל היום מול מסך. כן, וגם מה זה בעצם? אני גם המון שנים שאלת עצמי מה זה, איך מגדירים את זה, עד היום אני מבינה אולי בעצם מה זה איזון, דיברנו על זה. שיש ימים שאתה יכול לתת עוד דחיפה קטנה, כן. בעבודה, ויש ימים שאתה, אוקיי, אני צריך להתנתק, אני צריך לנוח רגע. יש פה מושג בלונדון שאני מאוד אוהבת, שקוראים לו בלונדון, באנגליה, סטייקיישן. שאתה לוקח חופש, ואתה נשאר בבית. ואתה עושה כלום. וזה נורא נהדר. לפעמים אתה צריך את זה. עד שלא התחלתי לעשות כאלה, לא הבנתי את החשיבות של זה. ווואו, יש דברים שאני גם אשמח לשמור בסוד.
יאללה. בגלל המרואיינים, ובגלל הנושאים. מסתורין, שיהיה קצת למה לחכות. כן, וקצת שיהיה לכם למה לחכות. ויש למה לחכות. כן, כן, לגמרי. דברים שהיית לוקחת מהפודקאסט, דברים ששינו אותך, או דברים שלמדת מהפודקאסט, משהו מיוחד שבא לך ככה שתף איתנו? האמת שלא חשבתי שאני אפתח את עצמי ככה. ואני... שתדברי על עצמך באופן אישי. כן, שאני חושבת שאיפשהו הפודקאסט, אני מקווה שהוא ייגע באנשים בנקודות שהם צריכים, שהם מעוניינים לפתור, או שהם מרגישים שהנושא הזה הוא לא פשוט להם לפתוח. כן. יש נושאים פה שנפתחו, וחשפתי דברים שאולי גם קצת שכחתי, אולי גם היה לי קצת נוח לשכוח. הפרק של הרילוקיישן, כן. היה לא פשוט. זה היה חתיכת התמודדות, גם לדבר על זה בעצמי. כן. ואני חושבת שמכל פרק, גם היה, נגיד, אחד הפרקים פה, הוא באמת, בא לי להשאיר לכם אותו בספוילר, לא לתת לכם סליחת הספוילר, אבל הוא השאיר אותי כזה במקום של, אוקיי, יש ממש עוד זווית שלמה, לאיך אנחנו תופסים את עצמנו בעבודה, איך אנחנו מתנהלים מבחינת התקשורת שלנו, האם אנחנו אובר רגישים, האם אנחנו חסרי רגישות, וזה לא חייב דווקא לבוא מהנפש שלנו. זה יכול לבוא ממש ממשהו פיזי. כן. אז זה השאיר לי הרבה ערך מוסף. כן. זה מעניין, האמת, זה ממש מתקשר, זה בדיוק מנטל טק, כי כאילו, אני מרגיש, ככל שהטכנולוגיה כביכול מקשרת בינינו ועוזרת לנו לתקשורת בינינו להיות יותר קלה, היא קצת מרחיקה אותנו. נכון. כל המסכים האלה, כל הזה, אתה כאילו יושב ברכבת ואף אחד לא מסתכל אחד על השני. סתם אני זורק משהו על חיי היום-יום, כן? אתה יודע שכש... אז זה מעניין, העניין הזה. או זומים. או זה שאנשים לא מוכנים שיתקשרו אליהם, כאילו, מה, אתה מתקשר אליי? שלח לי הודעה. כן, יש קטע, כאילו, איבדנו את היכולת לדבר. זה נראה לי אופי. יש המון אנשים, בייחוד אנשים צעירים, בעקבות הקורונה? שנולדו אחרי, לא, בכללי, הטכנולוגיה, כאילו, זה שהוואטסאפ זה דבר כל כך זמין וקל, אז פתאום, שמישהו מתקשר אליך, זה, וואו, משהו קרה, למה הוא מתקשר אליי? מבינה, זה משהו שלדעתי. ראיתי פוסטים שלמים על חבר'ה, גם... אני חושב שזה גם קשור כמה אנחנו אולד סקוליסטים, כמה אנחנו חבר'ה של... אני קלטתי המון חבר'ה, היו על זה פוסטים גם בפייסבוק וזה, למה אנשים עדיין מדברים בטלפון, שיחות, כאילו, הייתה מישהי שאמרה לי פעם אחת, אני שונאת שיחות טלפון, למה אנשים, ובשבילנו, אני מאמין שגם אתם כאלה, לדבר זה משהו בלתי אמצעי, אתה יכול להעביר קשת מאוד נרחבת של רגשות. אני עם חברים שלי מעדיף לדבר. אני לא יודע, כאילו, איך אתם, אבל... אין לי כוח להודעות. באמת, אין לי כוח להודעות. אז אנחנו... כן. אנחנו גם רק, אני ואתה גם רק מדברים בטלפון. נכון. בתכלס. אני חושב שאנחנו, אבל דור הולך ונעלם קצת בקטע, זה מרגיש לי. כן. אנשים הרבה יותר אוהבים טקסט. לא יודע, אני פשוט מתקשרת. כן, נכון, לפעמים זה הרבה יותר כיף. שומעים טון, או מקליטה. מקליטה זה נקרא לזה פשרה. כן, זה באמצע כזה. כן. וואי, יש אנשים ששונאים... אני אוהב הודעות. גם אני, אתה יודע, אנחנו כל כך מיעוט. כן, אנחנו מדברים הרבה, אנחנו בהודעות קוליות. ואני רוצה להגיד לך שיש לי איזה חבר שדווקא הוא... מה אנחנו רואים? לא, יש לי איזה חבר שדווקא גר כאן, בלונדון, אבל הוא אפילו יותר גדול ממני בגיל, אפילו, כאילו עומר הוא איזה זקן, אפילו יותר גדול. לא, כי בדרך כלל בדור שלנו כן אמורים לאהוב שיח. ויום אחד אני מקליט לו הודעה, הוא אומר, אפשר בלי הודעות קוליות, אני מה זה לא אוהב. יש כאלה, יש אנשים כאלה. אני מת על זה. בסדר, אוהב. כן. בחירה אישית. אני מת על זה. מה, תעשה לו רע? אז סתם, זה דוגמה אחת מעניינת. כן, זה דוגמה אחת, ועכשיו, פינת נקודת האור. וואי, אני עושה את כל הפינות, אה? כן, חייבת. פינת נקודת האור. כן. כן. וואו. ועדיין יש אור, אז כאילו, נצלי את זה. וואלה, אני חושבת שביום שהבנתי כמה ההתעסקות, כאילו, תמיד הייתי בן אדם מאמין,
היה בי את הרוח, אבל לא הבנתי בעצם כמה טיפול בנפש של עצמנו היא חשובה. ומכיר את המשפט, מכירים, שהמורה מגיע שהתלמיד מוכן. שהמורה מגיע שהתלמיד מוכן. כן. כאילו המורה הנכון. כן, כאילו שהתוכן מגיע כשאתה מוכן לקבל אותו, אז ממש אני חושבת שתוך כדי התהליך שלי, דווקא כשאני התחלתי להגיד, אוי, אני רואה את זה, אני לא מרגישה עם זה משהו, זה ווירד. אני רואה את זה, ערך עצמי, אני רוצה, כאילו, שבאתי והתחלתי לעבוד על דברים אצלי, נחשפתי גם להמון המון תוכן. המון תוכן, והתחלתי לחקור. וגם להבין שהיום שלי יכול לראות מדהים ומזעזע, וזה יהיה אותו יום. זה איך אני לוקחת את הדברים. כן. ואף אחד לא רובוט. כאילו, ברור שיש ימים שאתה, כאילו, לא מצליח להרים את עצמך. לא כל הימים טובים, אבל כל יום יש משהו אחד טוב. אוי, זה חמוד. אם כבר זרקת על זה. אז כן, אז יש ימים. יש ימים שאתה לא מצליח להתרומם, אבל יש גם את הפעמים שאתה יכול לעשות עם עצמך. פעם הייתי קצת מאוד כזה, לא ידעתי למצוא את הריינג' כזה של... נקודת האור. גם היה לי, כאילו מבחינתי נקודת האור היה יופי, יאללה, עשיתי. כאילו לא הייתי מסתכלת על הדרך. הייתי מסתכלת המון על התוצאה, ומה הלאה. והבנתי שכשאני חיה את הדרך, שאני פשוט מסתכלת, לפעמים אתה יודע, אני כזה מרימה את הראש, כזה תוך כדי מה שאני עושה, אני מסתכלת על אנשים מסביבי, על מה אני עושה, על הסיטואציה שאני נמצאת בה, אפילו עם האנשים שאני נמצאת בה, ואז אני אומרת לעצמי, בונה, כאילו, איזה כיף לך. איזה בת מזל את, כאילו, על הדברים הקטנים, באמת, על זה שהיה פה חג והיו פה מלא חברים שלי, על זה שאני עושה איתכם צחוקים בקבוצה, על זה שהמשפחה שלי בריאה, בסיטואציה לא פשוטה, בארץ כמובן. כן. על מה שיש ולא על מה שאין. כן, בדיוק. ופעם הייתי מסתכלת הרבה על החסר. אז אני חושבת שזו הנקודת אור שלי, שברגע שאני התחלתי להדליק לעצמי את האור, איזה נדוש זה נשמע, אבל באמת לא, ככה. אבל זה משהו ברגע שאני התחלתי להדליק לעצמי את האור, ואמרתי, את מנסה להיות כל יום, כמו שברי אמר, למצוא משהו אחד טוב, לא להיות כזה בוואו, it's a crisis, כאילו תמיד, אז דברים התחילו להיות יותר מעודנים, וגם הצלחתי יותר למצוא את הדרך. לעבור מכשולים בצורה יותר, אני לא אגיד יותר מהירה, אבל יותר פחות פוצעת, פחות כואבת. וגם עם דברים מאוד כואבים, זו התמודדות שצריכה להיות שם. ואיפה ומתי זה קרה שהתחלת פתאום לחשוב בצורה הזאת? וואו. אני חושבת שזה בא לי לאט. ממש נחשפתי, אני לא באה ממשפחה כזאת. ואני באה ממשפחה מדהימה, אבל כאילו, מה שקורה זה מה שקורה, וכאילו, הכי רגליים על הקרקע. כאילו, מניפסט, כאילו, אין את זה בבית. כן. אכלת, את רעבה, את בסדר, יופי. כאילו, ואין על המשפחה שלי, יש לי משפחה באמת וואו. אבל המחקר הזה בנפש, ומה אנחנו מרגישים, וגם לדבר רגשות, ההורים שלי באו ממשפחות מרובות ילדים, לא היה אני מקווה שזה בסדר, אמא, אבא. אבל לא היה את השיח הזה, וזה, כאילו, הם תמיד דאגו לנו, ותמיד אהבו אותנו, ולא היה על זה עוררין. אבל ההתמודדות עם מה שאני חובה, ההבנה שגם אם אני מרגישה ככה זה בסדר, זה מה שהייתי צריכה ליצור בעצמי. כאילו, לא משנה מה אני מרגישה, זה בסדר, זה צריך להיות ככה, זה מסמן לי משהו, אני מסוגלת לעבור את זה, יש לי את כל הכלים בעצמי,
זה לא דברים שיכולתי להגיד לפני כמה שנים. יפה, יפה. ויש לי תמיד לאן ללמוד, אני מרגישה שאני רק בהתחלה. כולנו, כן, כולנו. אני חושב שאחד הדברים באמת זה שרובנו צריכים לפעמים את התזכורת הזו של למצוא את החיובי בדברים. כן. כל הזמן. דניאל, בשנה האחרונה, מטבע הדברים, הרבה דברים קרו והרבה אנשים, הרבה עזבו את ישראל, הרבה הייטקיסטים. מה את חושבת על בריחת המוחות הזו שקרתה? וואו, איזה לפרצוף. קלתי אותך. כן, מחר, בעיתון. דניאל מודד הגירה. וואו, יש לי משהו לא פופולרי להגיד. אוקיי, בוא נשמע, מעניין. אבל זו תמיד הייתה הדעה שלי. אוקיי. לא עברתי לפה כדי לעזוב את הארץ. אוקיי. אני ממש אוהבת את הארץ. בקטע כאילו, היה לי ממש לא פשוט לעזוב את הארץ. אני זוכרת שממש כאילו, הסתובבתי כזה, אני מרגישה גאווה שאני אומרת שאני מישראל. ממש, כאילו גם, אוקיי, נכון, עכשיו סיטואציה קצת מלחיץ וזה, אבל אולי כדאי כזה למתן, ולא לבוא לכל אחד עם דגל ישראל בפנים, אבל אני ממש גאה להגיד שאני מהארץ. אולי בסביבות הטק זה אחרת, אולי באמת בסביבות עוד הטק פעם, יותר גם, כיף מאשר עם אני תמיד נהגי באתי עם דגל, כאילו, תמיד הרגשתי הערכה ושייכת למדינה. מן הסתם, גדלתי בה, התחנכתי בה, קיבלתי ממנה כל כך הרבה. כן. אני מאוד מאוד אוהבת אותך, כמו שעומר אומר, ציונית. ציונית למהדרין. ומאז שעזבתי, דברים קרו. ואני לא שופט אף אחד. גם אם אנשים מרגישים שזה מה שבא להם לעשות כרגע, do it. וגם אם יש להם משהו שלילי על המדינה, do it. אני לא חושבת שזה... ועוד פעם, יכול להיות שיצלבו אותי על זה, אבל אני לא חושבת שצריך לעזוב את המדינה כי היא לא סבבה בה. או כאילו לברוח. אין ממה לברוח. ומצד שני, גם דעה אולי לא הכי פופולרית, לא לעצור מלהגשים את עצמנו. לא כל אחד מתאים לו לחיות בישראל גם. חד משמעית. בוא, זה בהתחלה, חייב להגיד, אגב, שכאילו כשאתם עוברים למדינות, שהם לא ישראל, והם לא מה שאתם מכירים בכללי, שוס, גם המדינה החדשה בהתחלה לא הולכת להיות תותים. כאילו... או הפוך. מה? שאתה מגיע ויש לך את אפקט ירח הדבש. אתה מגיע, וואו, איזה כיף, וואו, מדהים. וואלה, אני לא היה לי ירח דבש בכלל. אני יכול להגיד לך שהיה לי ירח דבש בגרמניה, וכאילו... כאילו, אתה מרגיש פחות. כן, שבהתחלה אתה אומר, וואו, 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 איזה מדהים, איזה מדהים, ואז לאט לאט זה הופך להיות פחות מדהים, אני חושבת אבל שזה לא קשור לפה. אני לא חושבת שזה קשור בהכרח לפה. בכל מקום אפשר למצוא משהו. בכל מקום אפשר להגיד, פה העשף פחות ירוק, ופה יורד יותר גשם. כל אחד והחוויה האישית שלו, ואיך שהוא תופס את הדברים, איך שהוא מקבל את הדברים. צריך גם לתת זמן. ואנחנו מדברים על זה בפרק של הרילוקיישן. צריך לתת זמן. ולהבין שזה תהליך. ובוא, פה, נותן לי את הבמה הכי גדולה שלי בקריירה, ever. לא יודעת, באופן כן. אם הייתי מקבלת את אותן הזדמנויות, שהתחלתי את הקריירה שלי בגיל 20. לא יודעת, באמת. נכון. זה קורה הרבה. ועוד פעם, ואני גם קטונתי. אני מכירה חברות של חברים, ואני מכירה איך היום התעשייה טיפה משתנה. אבל כן, אני יכולה להבין למה זה לא פשוט לחיות בארץ, ושכל אחד יעשה את השיקולים שלו. אני באמת חושבת שלא צריך לברוח מהמדינה, אין ממה לברוח. בכל מקום יש את הפאקים של אותו מקום. ואם אתם כבר עושים את זה, תעשו את זה כחוויה. אם אתם במיוחד עוברים כמשפחות או זה, תיקחו את זה קודם כל כחוויה. אף אחד לא מחזיק אתכם בכוח להישאר. זרמו. אני אמרתי שאני, תמיד דודה שלי, אני באה לארץ, תמיד אני אומרת שאני באה לארץ, אז דודה שלי פוגשת אותי והיא אומרת לי, אבל אמרת שתעברי רק לשנה.
ככה זה יש אצל את זה. כבר עוד מעט 6 שנים. אנחנו נוסעים לשנתיים, ואז כאילו נשארים. ככה זה בדרך כלל. כן, אבל איך תדע? אתה יודע איפה תהיה? אתה לא. ונטע? זהו. לא, אבל אני רק אומר שזה מה שאומרים, זה מה שקורה בדרך כלל. אנשים אומרים, אני נוסע לשנה, אני הייתי במקום שכאילו אמרתי, גם לא רציתי שיתנו לי שום איזה פקאג' או משהו כזה, או כדי שאני אצטרך להישאר פה עוד. אמרתי, אם לא מתאים לי, אני הולכת. אוקיי. ממש. ואם זה המקום שלכם, וזה מקום שהכרתי את לונדון, אהבתי את לונדון, ואם זה זורם לכם, תעופו על החוויה הזאת. כן, חשוב כמובן להגיד שלגור במקום זה לא כמו לטייל במקום, וחשוב להגיד גם שלכל מקום יש גם את האתגרים שלו, וגם לונדון היא לא תמיד הכי קלה למגורים ולמחיה, אבל יש אנשים, לדעתי זה גם נורא אינדיבידואלי, יש אנשים שמתאים להם, ויש אנשים שפחות מתאים להם. נכון. רילוקיישן ומעבר גם נכון, למדינה זה אחרת באמת ותרבות לא, אחרת. זה באמת בקטע מאוד כן, זה לא לכל אחד. זה לא לכל אחד. אבל כמו זה שלהיות כיף. עצמאי זה לא לכל אחד, גם רילוקיישן זה לא לכל אחד, ועוד הרבה דברים הם לא לכל אחד. דיברנו על, עוד פעם, גם בתחומים שלכם גם, אני רוצה שנייה לצאת שנייה מבועת הטק. אני חושבת שכשהיום בזכות הטכנולוגיה, יש לנו המון חופש. פעם לא יכולנו, נקרא לזה לעבוד מכל מקום. לגמרי. ולעלות מזום. ואתה יכול ממש, היום יש קצת נהירה למשרדים חזרה, אבל אתה יכול ממש להיות מכל מקום. נכון. וזה סופר קול, ודיברנו על כלוב זהב, אבל יש גם ים יתרונות. נכון. יש יתרונות, יש חסרונות. כן, כמו בכל דבר. למה אתה מסמן? כי הגיע סיימנו? הזמן לסיים, נראה לי. לא? מה השעה? כבר נגמר. יואו! הזמן טס. חבר'ה, תודה רבה. תודה. ברי, תודה. עומר, היה לי ממש כיף. גם לא. מה, אני בהלם שנגמר. ותודה למאזינים, תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו לפרק הזה. חשוב לי להגיד שבעודנו מקליטים את הפרק היום, זה היום ה-605, שהחטופים במדינת ישראל עדיין לא חזרו כולם הביתה. ואני מתפללת, אני מאמינה, אני מזמנת. כבר אין מילים, באמת, שרק יחזרו הביתה בשלום. אנחנו לא צריכים יותר מזה. תודה רבה. עד כאן, מנטל טק.